שלום, אני איתי והיום אנחנו נעבור קצת על מושגי יסוד להסתברות. בואו נתחיל מכמה הגדרות. קודם כל קבוצה. קבוצה היא אוסף של אובייקטים. האובייקטים לא חייבים להיות קשורים אחד לשני וכל אובייקט שמופיע יופיע בקבוצה פעם אחת. בואו ניקח דוגמה לקבוצה. דוגמה A שלנו יכול להיות 1, 2, 3, שעון. מה הכוונה? לא חייב שהאובייקטים בקבוצה יהיו מאותו סוג. לדוגמה אני יכול לעשות קבוצה גם בצורה הזאת. אני יכול להגיד ש-A שלי יהיה שווה ל-A, B, 2, ואפילו אני יכול להכניס בפנים גם עוד קבוצה, לדוגמה A, B, 2 וקבוצה שמכילה את 2. בואו נמשיך הלאה. קבוצה ריקה. קבוצה ריקה היא קבוצה שאין בה שום דבר. שאין בה אף אובייקט. יש לנו שתי דרכים לסמן את זה. דרך אחת, כמו שאתם רואים פה את הסוגריים הריקות, שאין בהם כלום. זה מסמן קבוצה ריקה. דרך שנייה היא האות היוונית פי. פי מסמנת לנו קבוצה ריקה. יחסים בין קבוצות. קודם כל, כדי להבין את המושגים, אנחנו רוצים לתאר את זה בצורה גרפית. אנחנו נגדיר מושג חדש שנקרא דיאגרמת ון. דיאגרמת ון היא דרך להציג את הקבוצות בצורה גרפית. כל עיגול כאן יסמן לי קבוצה מסוימת, והמלבן יסמן לי את העולם. לדוגמה, אם נגיד A שלי תהיה שווה ל-1, 2, 3, ו-B תהיה שווה גם נגיד ל-4, 5, 6, אז העולם שלי יהיה עולם המספרים לדוגמה, או עולם המספרים הניטרליים, או כל דרך אחרת שנגדיר אותו, כל עוד הוא מכיל את הקבוצות שמסומנות פה. נעבור על כמה יחסים. יחס השוויון. יחס השוויון אומר שוויון בין שתי קבוצות, או יותר. זה אומר שכל האיברים שבקבוצה א' שווים בדיוק לאיברים שבקבוצה ב'. בואו נראה דוגמה. אם יש לנו את B ששווה ל-1, 2, 3, 4, 5 ו-6, ו-A ששווה ל-1, 2, 3, 4, 5 ו-6, ו-C ששווה ל-1, 2, 4, 5 ו-6. השוויון היחיד שמתקיים פה הוא A שווה ל-B. נשים לב ש-C לא שווה ל-A ולא שווה ל-B. וזה בגלל שאין לו את המספר 3. כלומר, מספיק איבר אחד כדי שלא יהיה השוויון המדובר. כאן אנחנו רואים בדיאגרמת ון, בדיוק כמו שהגדרנו קודם, איך נראה A שווה ל-B. בגלל שכל האיברים זהים, כלומר כל האיברים ב-A מוכלים ב-B, וכל האיברים ב-B מוכלים ב-A, הם יהיו אחד על השני. כלומר, העיגול של קבוצה A או B יחסה את העיגול של הקבוצה השנייה. שייכות. אנחנו נגיד שאיבר שייך לקבוצה אם האיבר מופיע בתוך הקבוצה איכשהו. בואו נראה דוגמה כדי להבין את זה טיפה יותר טוב. אם A שלי שווה ש-A זו הקבוצה שלי ל-2, 4, 6 ו-8, ו-B שלי שווה לקבוצה שמכילה את 2, 4, 6 ו-8. X שלי שווה ל-2. שימו לב ש-X שייך ל-A, כי A מכיל לי את המספר 2, 4, 6 ו-8. X שלי שווה ל-2. שימו לב ש-X לא שייך ל-B, בגלל ש-B מכיל את הקבוצה 2. את השייכות נסמן כמו שאתם רואים במין E כזאת הפוכה, וזה הסימן לשייך. נמשיך הלאה. הכלה. אם בקבוצה מסוימת יש את כל האיברים שבקבוצה השנייה, אז היא מכילה את אותה קבוצה. כלומר C. כלומר מוכלת. זה הסימן של הכלה. בואו נראה דוגמה. אם A שווה ל-2, 4, 6 ו-8, ו-B שווה ל-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אז מה נגיד? האם הסימן הזה נכון? אז כמובן שלא, הוא לא נכון. הסימן הנכון זה A מוכל ב-B. B לא מוכל ב-A, כמו שאנחנו רואים את זה בצורה הבאה. נוכל לראות את זה בדיאגרמת ון בצורה הזאת. כמו שאתם רואים, הקבוצה של A נמצאת בתוך הקבוצה של B. אם אני רוצה לציין שאיבר לא שייך לקבוצה מסוימת, אז אני ארשום את הסימן שייך ועליו קו. אותו דבר לגבי מוכל. כלומר, כאן, במקום לרשום X על B ו-A, אני יכול לרשום פשוט B
לא מוכל ב-A. קבוצת מנה. קבוצת המנה זה כל הקבוצות המוכלות בקבוצה מסוימת. אנחנו צריכים לזכור שגם הקבוצה הריקה מוכלת בכל קבוצה. עכשיו אנחנו יכולים להבין את זה בצורה אינטואיטיבית, שקבוצה ריקה היא בעצם קבוצה שאין בה כלום. ואז אם יש לי לדוגמה את הקבוצה A שהיא 1, 2, 3, תמיד יהיה בה גם קבוצה ריקה. בואו ניקח דוגמה. דרך אגב, אנחנו נסמן את קבוצת המנה בצורה mu. יש מקומות שזה מסומן שם אחרת, באות U או דברים כאלה, בעיקרון מסמנים את זה בדרך שמסמנים, בכל מקום זה אחרת. בואו נראה את קבוצת המנה של A. A שלנו תכיל קודם כל את הקבוצה הריקה, אבל היא תכיל גם את הקבוצה שמכילה את המספר 1, את המספר 2 ואת המספר 3. נוסף לזה היא תכיל את הקבוצה שמכילה את המספר 1, 2, 1, 3 ו-2, 3. שימו לב שכל אחת מהקבוצות האלה מוכלת ב-A, וגם כמובן A עצמה מוכלת ב-A עצמה, לכן גם 1, 2, 3. ולכן mu של A תהיה phi, שזה הקבוצה הריקה, קבוצה של 1, קבוצה של 2, 3 וכל הקבוצות שאמרנו קודם. וזהו.